טוב, אחרי הדברים של אבא שלי זה בערך להגיד שימון האמורים, אבל בסדר. אמרו ככה, בדוח מבקר המדינה שלא מתעסקים במדיניות, כן? אז אני אתעסק במדיניות ובמצב הביטחוני מול עזה. אני קראתי כתבה בוויינט שאמרה שמישהו גנבו לו את האופניים בתל אביב, אבל האופניים היה איתורן. ואיפה מצאו אותם? באיתורן, בעזה. זה המצב הביטחוני מול עזה. בכל יום, כל פעם שלמישהו נגנב אופניים, תדעו לכם שיש איזה מישהו שעולה על האופניים ורוכב לעזה. אומר, אהלן אמא, מה נשמע? הייתי שם, איזה כיף בתל אביב, נכון? זה המצב הביטחוני מול עזה. וזה מביש. כי כל אם בעזה יודעת שהיא תוכל לבוא ולבקר את האסירים פה, וכל אם יודעת שבסופו של דבר ייקח שנה, ייקח שנתיים, הבן שלה יחזור. גם בחיים. כי ככה זה. אז אני רק אסכם, כי אנחנו בימי הפורים. ואם יש משפט שחוזר ויפה במגילת ישראל, במגילת אסתר, הוא המשפט, ובה ביזה, לא שלחו את ידם. סליחה, בבקשה. אז אני אחזור. אם יש פסוק יפה, בביזה לא שלחו את ידם. אתם יודעים את מי אתם בוזזים? ואני אשמח גם עם נושא הדרגות. בזמן שלא מחזירים את אח שלי, אתם בוזזים את ההורים שלי. אז זה נחמד שאתם יוצאים למלחמות בשביל מנהרות ואחר כך בונים אותם מחדש. מקסים, נפלא. זה נחמד שאוסרים אסירים ואז משחררים אותם. שמסבירים שהכל כל כך מורכב מול חמאס, שכל הדיוט יכול לקחת אופניים ולנסוע לשם. אבל בכל יום שבו אמא שלי ואבא שלי לא יכולים לא להגיד שלום לאח שלי, לא יכולים לטפל בו בבית חולים, בסך הכל אם יהודיה מבקשת לקבור את הבן שלה, אתם בוזזים אותם. בוזזים אותם. אז אני מקווה שתקראו את מגילת אסתר. בסדר? שאז היה המן, היה קצת יותר מורכב. כן? אף אחד לא נסע באופניים. ותקראו את הפסוק הזה, או בביזה לא שלחו את ידם. תשימו שנייה אחורה ותגידו, בסדר, מתאם לא מתאם. הבנו. בסדר? אין שום איום ביטחוני ליחיא סנואר מישראל. הבנו את זה. אבל לפחות את אמא שלי ואבא שלי אל תבזזו. תנו להם קבר לבן שלהם. תודה רבה.